מה לא הציעו לי? לרכב על סוסים, אני פוחדת ליפול, צניחה חופשית, ואם המצנח לא ייפתח, לעשות סנפלינג, יש לי פחד גבהים, רפטינג בירדן, יש לי מחלת ים, טרקטורונים, עפיפונים, מאיפה לי? אפילו לקפוץ מחסידה. ריף הדולפינים באילת, החום באילת, לא מתאים לי. בסך הכל רציתי לשכב על ענן, אבל את זה הם לא יכולים. אז הם כבר עשו לי משהו, תראו. דניאל נולדה ב-16 ליולי 97 בעיר נתניה שבשרון. כבר בתחילת חייה החליטה לשגע את כולם והיא ממשיכה כך עד היום. זהו סיפורה של דניאל אמר. הזיכרונות המרגשים של דניאל, יש לי המון. זה בחדר הלידה שהיא נולדה, היניקה שלה, הצעד הראשון, החיוך הראשון, התגובה שלה אליי, כיתה א', לקחת אותה לגן, מהתחביבים שלה, המוזיקה שגיליתי את הכישרון שלה בכיתה א' ולראות אותה איך היא מתקדמת בחלילית, והלאה, יש לי המון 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 המון. הזיכרון הכי חזק שיש לי מדניאל היה באזור השנים 98-99, שהייתה רק בת שנתיים ועוד לא התחילה לדבר. היינו מתקשרים תוך כדי זמזום אחד לשני. אני הייתי מזמזם לה, היא הייתה מזמזמת לי את אותו דבר, ממש כמו תוכי. הזיכרון הכי חזק מדניאל הראשון שהיא באה לבקר אותנו בבית חולים כשנוגה נולדה. מה פתאום? הזיכרון הכי חזק זה היה מיום החתונה שלנו. מה פתאום שהיא באה לשאול אצלי? היא הייתה שוכבת עליי, על הבטן, הייתי עושה לה הייתה עושה לי הייתי עושה לה הייתה עושה לי כבר בגיל שנתיים הייתה לה יכולת תקשורת מעולה. הזיכרון הכי חזק שיש לי מדניאל זה לא בעצם שהיא נולדה או במהלך ההתפתחות שלה שהיא גדלה והכל, אלא בעצם שאמא שלי ואבא שלי באו אליי ואני זוכרת שזה היה ביום שבת והודיעו לי שיש לי, עומדת להיות לי אחות קטנה והתרגשתי כי הייתי הכי קטנה בבית ותמיד רציתי אחות שתהיה לי לשחק איתה והכל וזה בעצם הזיכרון הכי חזק שלי. כבר בגיל צעיר התגלה כישרון המוזיקה של דניאל והיא התחילה לחלל בחלילית, וזאת היא רק ההתחלה. כמו האחים שלה, גם דניאל התברכה בכישרון מוזיקלי יוצא מן הכלל. היא מנגנת על חליל מגיל 10 בערך, 8, 7, 6, 5. הכישרון של דניאל התגלה למעשה בכיתה ב' מזה שהמורה שלה הכניסה להם במוזיקה שיעור חלילית וראיתי שהיא אוהבת את זה ואז החלטנו אני והמורה לתת לה שיעורים פרטיים והגיעה והתקדמה מחלילית הקטנה לאלט והיום היא מוכשרת, היא יודעת הכל, לנגן מצוין. אין ספק שכישורי המוזיקה של דניאל מיוחדים מאוד. את שוברט פרנץ הכרתי בזכות הנגינה המופלאה שלה. לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני ודניאל מתגוררות באותו חדר, רוב הזמן. וכישורים המוזיקליים שלה, אני מכירה אותה מכל החורים כבר. חלומה של כל ילדה, או כמעט כל ילדה, להיות דוגמנית. החלום של דניאל הוא להפוך את אותן ילדות לדוגמניות. היא רוצה להיות מנתחת פלסטיק. האמת, זאת הייתה הפתעה גדולה לכולנו,
לשמוע מדניאל שהחלום שלה זה להיות מנתחת פלסטית. אבל אנחנו בטוחים שהיא תצליח בזה. אני כבר הזמנתי לתור. גבוה, הולכת לרפואה, לומדת, אנחנו עוזרים בתקציב ללימודים. כבר בגיל 3, דניאל העריצה את כל מי שעוסק ברפואה אסתטית. היא הייתה מתכתבת וחברה במועדון המריצים של רונית רפאל, אמריקן לייזר. אני שמחתי מאוד על הסוד הזה של דניאל, למה שהיא רוצה להיות. כי יש לי מלא תכנונים לגביה. דוגמנית היא אולי לא רוצה להיות, אבל בואו קבלו טעימה קטנה. Hop in there with yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going. The women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming. My pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night 'cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot 'cause we ballin' this platinum Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. זה הכל... למצלמה. רגע, יש לי בום בפריים. לא, זה לא להגיד. בוא, אני נראית רזה ככה. לא, זה לא להגיד. שקט, נוגה, שקט. קחי את הדובי ותהי בשקט. נתחת פלסטיק? אוקיי, בסדר, שהיא תבוא ותתקן לי את האף. כמו האחים שלו, במיוחד אחי הגדול משה, שהתברך בכישרון מוזיקלי יוצא מן הכלל, הוא יודע לנגן על העצבים סוף הדרך. איפה אני מביא את השטויות האלה? חולה. מוכן? מוכן? יאללה, תתחיל. אוקיי.